שלום לחברת הכנסת מיכל רוזין. בזמן שאת יזמת כנס למען ילדי הכיבוש, פה, במפקדת שכנות טובה ברמת הגולן, עברו למעלה מ-60 טון של סיוע מיניטרי לצד השני. שלום לך, חבר הכנסת איימן עודה. אהלן וסהלן. בזמן שאתה היית נוכח בדיון וצעקת על מסכנות ילדי הכיבוש, פה, צבא ההגנה לישראל היה הגוף היחיד באזור הזה, ששמיע קול ואמירה מוסרית ברורה, ושלח את הסיוע הזה. למי הוא שלח את הסיוע הזה? ללמעלה מ-200 אלף פליטים סורים שנוספו בתוך שבוע, בזמן שמשטר אסד טובח בהם. שלום גם לך, שגריר הולנד בישראל. ראיתי שגם אתה הטרחת את עצמך ומצאת זמן לבוא לכנס הזה. בזמן שאתה היית בכנס, מדינת ישראל שלחה כוחות לגבול והביאה 4 ילדים יתומים סורים שנפצעו קשה בלחימה לטיפול רפואי בישראל. איפה אתה? לא שמענו אותך. איפה כולכם, אבירי זכויות האדם? למה אנחנו לא שומעים לכם מילה על מה שקורה פה? למה אתם עסוקים כל הזמן בכיבוש ובעזה? וואלה, בוא נגיד מילה על עזה. ב4 שנים האחרונות מיליארדי דולרים הועברו מכל העולם לעזה. הסיוע המוניטרי שאתם רואים פה זה טיפה בים לעומת מה שנכנס כל יום לעזה. ואל מול זה, מה בוחרים העזתים? הם בוחרים בטרור. הם בוחרים להצית את השדות שלנו, לחפור מנהרות, לשלוח רקטות, ואנחנו בתגובות הגנה בינינו, הבלתי מספקות בעליל, מקבלים את הגינויים. מה המסר? בחרתם בטרור, תקבלו גיבוי. לא בחרתם בטרור, גורלכם מר עליכם, אתם נמקים תחת הצטות של הרוסים, שיהיה לכם בהצלחה. אם באמת אכפת לכם מזכויות אדם, שתפו. כי הבריאי זכויות האדם דמיקולו לא יעשה שום דבר. הם עסוקים בעזה, בכיבוש, במונדיאל, יש לרוסיה ונחרת, לא? שתפו.